שלום לכולם, כאן זה אקספלורר. זה בעצם מדריך בסיסי ללוגו של 3D. אם ראיתם את הסרטון הקודם שעשיתי, אז יהיה לכם קצת יותר קל להבין מה עושים ולעקוב אחריי. אז בהצלחה. אז נתחיל. דבר ראשון, כנסו אל הפוטושופ, פיתחו דף חדש, איזה גודל שתרצו. אני בחרתי 800 על 600, לחצו אוקיי. קחו את כלי הכתיבה, בחרו איזה גופן שתרצו. אני בחרתי קימברלי, גופן מאוד יפה ונוח, תוכלו כמובן להוריד אותו מהאינטרנט, ורשמו את הלוגו שתרצו. אני לצורך הדוגמה ארשום סאמפל, אוקיי, סליחה, אני אעביר אותו קצת לאמצע, אני אצמיד אותו קצת, 25, לא, 30, במרווחים 30, דבר כזה. עכשיו בחרו איזה צבע שתרצו. אני לצורך הדוגמה אקח צבע כחול. אני לא מציע להשתמש בשחור כי זה לא יצא יפה. מה שתעשו עכשיו זה דבר כזה. במדריך הקודם שלי הסברתי איך לעשות את ה-3D עצמו, ככה שפה אני לא אפרט על זה. אבל מה שתצטרכו לעשות עכשיו זה לחצור על קונטרול אלט ועקבו אחריי, אוקיי? בלחיצה על קונטרול אלט, בלי לעזוב, אתם לוחצים למעלה, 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 ימינה, ימינה, למעלה, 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 ימינה, ימינה, למעלה, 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 ימינה, ימינה, למעלה, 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 ועוד אחד למעלה. אוקיי. עכשיו מה שתעשו זה דבר כזה, לכו אל לייר 16, קופי 16, ותסמנו את 16, 15, 14, 13 ו-12. אחרי שסימנתם אותם, לחצו על קונטרול ו-E, בעצם שילב לכם את 5 הליירים שסימנתם, הפך אותם לקופי אחד. אז מה שתעשו כרגע זה בעצם דבר כזה, כנסו ללייר סטייל של קופי 16, תסמנו את הקולר אוברליי, לחצו על צבע, בחרו איזה צבע שתרצו פה על הפס הזה שיוצא. אני בחרתי בצבע ירוק, ואוקיי. עכשיו מה שתעשו זה דבר כזה, מתחת ל-16 תסמנו את 11, 10, 9, 8 ו-7. סימנתם עוד פעם 5 ליירים, לחצו על קונטרול E, עוד פעם זה שילב לכם את 5. מה שתעשו כרגע, עוד פעם כנסו ללייר סטייל, לבלדינג אופשן. עכשיו תסמנו את הקולר אוברליי, את הקולר אוברליי, קחו לחצו על הצבע עוד פעם. עכשיו קחו דגימה מהכחול שהיה לכם למעלה, ובעצם תקחו אותו קצת, שיהיה טיפה יותר כהה, ולחצו על אוקיי. עכשיו מה שנעשה זה דבר כזה, אתם צריכים לשלב את כל הליירים חוץ מקופי 19 והסאמפל הרגיל. מה שתעשו זה דבר כזה, תסמנו את 18, 17, 16, 11, 6, 5, 4, 3, 2, קופי. אוקיי? קונטרול E. מה שנותר לכם עכשיו זה דבר כזה, הסאמפל הרגיל, קופי 18 וקופי 19. עכשיו בשביל הסדר, לסאמפל שלמטה תקראו סאמפל דאון, לקופי 18 תקראו 3D, ומה שמעליו, הסאמפל קופי 19, קראו סאמפל אפ. מה שיצא לכם בעצם זה 3 ליירים, 1 סאמפל דאון, 1 3D ו1 סאמפל אפ. מה שתעשו עכשיו זה כנסו ללייר סטייל של סאמפל אפ, תסמנו את inner shadow, תשנו ל-65 באופסיטי, תורידו את ה-V מה-use global, תשנו ל-100 באנג'ל, ובדיסטנס תורידו ל-0, stroke תשאירו אותו דבר, וסייז תשנו ל-3. עכשיו תסמנו ל-bevel and emboss, בסטייל תשנו ל-pillow emboss, בדפט עד הסוף תמשכו ל-1000, בסייז תשנו ל-0, ובסופטן תשנו ל-3. עכשיו תסמנו את gradient overlay,
ומה שתעשו בעצם עכשיו זה תשנו את זה לסופט לייט בבלנד מוד, שזה בעצם יוצר מין סטייל כזה חמוד בסאמפל אפ, ולחצו על אוקיי. מה שנעשה כרגע זה דבר כזה. אנחנו נעשה עכשיו את ההברקות. אז מה שאתם צריכים לעשות זה לפתוח לייר חדש בין ה-3D לבין הסאמפל אפ. תשנו לו את השם להברקות. עכשיו מה שאתם צריכים לעשות זה דבר כזה. לחצו על קונטרול, וביחד עם זה לחצו קליק שמאלי על הריבוע הזה שיש ליד ה-3D. מה שזה עשה בעצם זה סימן לכם את כל ה-3D. עכשיו מה שתעשו זה דבר כזה. לכו אל המברשת, תשנו את הפלואו, את ה-opacity וה-flow שיהיו 100, סייז של המברשת שיהיה 45, צבע לבן. ועכשיו מה שאנחנו עושים בעצם זה אפקט של השמש, שבואו נעשה כרגע שהשמש זורחת מצד שמאל. אז נעשה דבר כזה, בעצם נסמן פה קווים מין לבנים כאלה שיראו כאילו זה בא מהשמש. אם לא יצא לכם טוב בפעם הראשונה זה לא נורא, כמעט לאף אחד זה לא יצא טוב על הפעם הראשונה. אני כבר עשיתי את זה מספר פעמים, וגם אצלי אפילו אם אני עושה את זה אחרי מספר פעמים יוצא פעמים שבהם זה לא יצא טוב, אבל זה לא נורא. תוכלו גם לסמן פה קצת מלמעלה, לא יקרה שום דבר, שום דבר רע לא יצא מזה. פשוט תסמנו, וזה מה שיוצא כרגע. אם אתם רוצים לראות איך זה נראה בלי הסימון של ה-3D, תלחצו על קונטרול ו-D. ככה זה נראה עד עכשיו. מה שתעשו עכשיו זה דבר כזה, פיתחו לייר חדש, תקראו לו הצללות. מה שנעשה עכשיו זה דבר כזה, נסמן עוד פעם את ה-3D, נלחץ על קונטרול, ובאותו הזמן לחיצה שמאלית על הריבוע ליד ה-3D. עכשיו נשנה את הצבע לשחור, ואת הפלואו נשנה ל-20. מה שנעשה עכשיו זה דבר כזה, נשים מין שחורים כאלה, לא לשים את זה על ההברקות שעשיתם, זה יצא לא טוב. פשוט תעשו פה שחור כזה, שהוא בעצם יהיה הצל בלוגו, מין אפקט של צל כזה, אפקט מאוד חמוד, אני אישית אוהב אותו. הנה, עוד קצת פה, פה קצת, פה קצת, ועכשיו תורידו את הסימול בקונטרול ו-D, וזה מה שיוצא לנו עד עכשיו. מה שתעשו עכשיו זה דבר כזה, צרו קופי להברקות. בשביל לעשות דבר כזה לחצו על קונטרול ו-J, זה בעצם עושה לכם קופי להברקות. עכשיו מה שתעשו זה דבר כזה, תשנו את הקופי לסופט לייט, שימו את האופסיטי על 50, ואת הברקות הרגיל תשנו ל-40. עכשיו אותו דבר תעשו עם ההצללות, צרו קופי חדש בלחיצה על קונטרול ו-J, בלחיצה על קונטרול ו-J. עכשיו נשנה גם את הקופי הזה לסופט לייט, נשנה את האופסיטי ל-50 ואת האופסיטי ברגיל ל-40. זה מה שיוצא לנו בינתיים. מה שעושים עכשיו זה דבר כזה,